אז מה קורה אנשים? אני הולך לעבוד פרק של סורווייבל גיימס. אני מקווה ששומעים אותי טוב. רציתי לדבר איתכם לגבי הסרטונים בערוץ. הסרטונים בערוץ קצת הם ירדו. יהיה כל כמה זמן סרטונים בגלל כמה סיבות. דבר ראשון, אני רנדר עם סוני וגאס. אז סוני וגאס שלי נדפק קצת, אז אז קצת יש לי בעיה, כי אני לא רוצה לרנדר עם קמטסיה, כי האיכות, לא יודע, יש לי בעיה עם האיכות בקמטסיה. זה לפעמים, זה בחיים לא עושה לי 720p, זה רק 360, זה אני לא אוהב את זה. אז אני באמת, אני אנסה לעשות את כל הדברים האפשריים כדי שאני אתקן את הקמטסיה, כי אני במפה החדשה שאני עדיין לא כל כך מבין, אני עדיין לא כל כך טוב פה, כאילו סירקתי פה רק כמה משחקים, המשחקים האלה הרגו אותי ישר, אבל אפשר להרוג אותו. נזוק עליו שיקוי, לא זרקתי על עצמי והרגתי. הוא VIP, גם אני VIP, מה קורה? תן כיף. תודה שהבאת לי את הדיימונד סוורד ואת הוודן סוורד, תודה לך. טוב, בוא נשים את זה. אוכל, אנחנו מוכנים. כן, במפה הזאת יש 12 אנשים, אז מגיעים פה בטיל, דף מאץ', תראו, כבר 6 אנשים ובקושי שיחקנו. אני זרוק עליו, וגם הוא זרק עליי. יש, שרקתי אותו. אוי, אז אנחנו שוב פעם באותה מפה. ורציתי לעשות סרטון על אייפיקסל, כזה סיקור על כל הלובים ועל כל משחק, מה עושה במשחקים. זה יותר לילדים שהם קנו, הם קנו מקורי והם נכנסו לאייפיקסל ולא יודעים כל כך מה לעשות. זה גם כאילו לילדים שיש להם כבר מקורי הרבה זמן והם מכירים את השרת, ופשוט הם לא יודעים מה צריך לעשות במשחקים. אז אני חושב שאני עשיתי את הסיפור הזה, כי אני באמת ממש טוב, אני יודע הרבה דברים, ולמה הורגים אותי עכשיו? כי אני ממש, אני עשיתי מלא פעמים באי פיקסל, טוב שהוא לאחריי, אני כבר יודע פה הרבה מאוד. אני קצת חיטה, עשינו קצת לחם, תמיד יש פה חיטה. מעצבן זה שזה לא מביא ואז צריך ללכת אחורה. אני חושב שיש לנו מספיק, צריכים קרפטים, ירד יש למעלה. יש פה גזר, אי אפשר להרוס. טוב, אנחנו מבזבזים את הזמן שלנו, איזה כיף. הופה, אפשר כאן להפיל בקלות. מה שהכי מעצבן במפה הזאת, יכול ליפול. יש לי דרך הבן אדם הזה, נפתיע אותו. וואי וואי, הוא חזק. יש. סבבה. הייתי זרק עליו שיקוי. טוב, הוא מתחיל להעמיס. אין לנו פה יותר מיני דברים, בוא נזרוק. לא, אלה דפו, אלה אפשר. לא, לא, אני צריך לדגים.
אמרתי לכם, זה ממש קל להגיע לדפמאץ' פה. בעזרת זה אני אנצח. סתם, אני לא יודע אם אני אנצח. אני מקווה. בעזרת זה. ובעזרת זה. ובעזרת זה. וואו, וואו. טוב, אין לי סיכוי. עם שניהם, רק ששניהם לוטים. כי שתי... וואי, וואי, אין לי סיכוי. אני יכול לזרוק עליהם שיקול. סבבה. בוא אתה ובוא אתה גם. וגם אני עם שיקול. לא, ומה שתכים עליי? מי ניצח? אוי. זה היה כל כך קרוב. טוב, אז עד לכאן הסרטון, חברים. אל תשכחו ללייק וסאב. אז יאללה ביי. Here we go again.